כשמתקרבים בני הזוג אט קרוב, הם מגלים שהם נכנסו לקרב. אם הם נמנעים מהקרב, הם מוצאים עצמם במצב של ריקבון. משהו פה מסריח, לא מתאים, איזה ריח. אז איך מתקרבים מבלי להיכנס לקרב ומבלי לחוש בריקבון ככל שמתקרבים? מכניסים חיים בזוגיות הפנימית המתרחשת בין ימין ושמאל. בסופו של דבר האדם יחיד הוא. חשוב להישען על המקור ולא על האדם שהתקרבנו אליו. חשוב להתקרב לפנימיות במקום להתקרב יותר מדי החוצה. זכרו את הסימן משולש האומר איזון. אין להזניח את העבודה הפנימית של הבדלה שהיא בעצמה תהליכי קרב וריקבון. אחרת יש כאוס שנראה אותו גם מחוצה לנו. מה אתם אומרים? זה מהדהד עם מישהו? התקשרו ל-0000000, מחכים לשמוע מכם.